מבטיח לשלוח שירם למוסף, אבל אין לו כוח, לא בא לו עכשיו, נסגר לו בחדר, ספר עד שלוש, הורד את הספדר, שבר את הראש, פתח את הדלת, חלם על נשים, קיבה מקולקלת, בשקט נפשי. אז תשתה קפה טורקי ותתעורר, כן אתה משורר. אז תשתה קפה טורקי, זה עולמי, אם לא תשיב אז מי ישיב? אז מי חשב על בלדה בארץ אבות, נפשו בורדה, ציפורניים הביא בשעון. אז תשתה קפה טורקי ותתעורר, כן אתה משורר. אז תשתה קפה טורקי, זה עולמי, אם אתה שיר אז מי ישיר? אז מי ולא אמין, נכנס לו נקלחת, לקח אספירין ועוד כמה כדורים בשביל הראש, כאן לא השתובב פה ראש על הקר, איזה שימות ישב לו בשקט, הוא את פיל פריה יר מטוע, לא בא לו יר חשב שאם כן היה לו, הוא היה מחכה. בוא נשמע אתכם. אז תשתה קפה טורקי, כן, אז תשתה קפה טורקי, זה עולמי, אם לא תשיר אז מי ישיר? אז מי? אז תשתה קפה טורקי ותתעורר, תתעורר, כן אתה משורר.